היי בנות, אז אני כרגע כבר בסוף העבודה, אני עושה את השיופים, אז אנחנו נחזור להתחלה ונראה איך התחלתי. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אם את פעם ראשונה כאן בערוץ ונכנסת לכאן במקרה, נעים מאוד, שמי רחלי ואני בונה ציפורניים מרמת גן. אני מעלה כאן בערוץ פעמיים בשבוע סרטונים, ואם את סקרנית לדעת מה קורה מאחורי הקלעים, יש לי עוד ערוץ, ערוץ הוולוגים, ששם אני חופרת יותר ומתעדת מה קורה במכון אצלי מאחורי הקלעים. אז יאללה, בואו נתחיל. אני מבינה שאת רוצה אותם קצרות גם. לא, אני רוצה, לא רוצה בנייה קצרה, אני יכולה להראות לך מה היה לי. פשוט באתי לארץ וחזרתי להתעסק בהמון המון עבודה, ואני חושבת לא עוד הזמן. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because you.
שאני עושה בעצם, הלקוחה רצתה ציפורניים מחודדות קצת, בין מחודד לעגול קצת. מה שאני עושה, אני אוהבת תמיד למדוד את האורחים בסוף. זאת אומרת, קודם כל אני מעריכה בעין את האורך, ואני מודדת אחרי זה בסוף אם הכל שווה. קודם כל אני מתחילה בעצם בעיצוב. Lights, paint the sky.